כן, אני מקליט. מצוין. אוקיי, אז שלום לכולם. אני אלכס ואתם עדיין לא. וזוהי ההרצאה השישית בסדרת המשחק הגדול של אלבוס דמבלדור. הייתי מבקש מכם להרים ידיים אם מעולם לא ראיתם אף הרצאה קודמת בסדרה, אבל אני לא אראה אתכם. אז נניח שיש אנשים שכן פספסו כמה הרצאות, אז בשבילם תזכורת קצרה. המשחק הגדול של אלבוס דמבלדור היא תיאוריה שהגו משתמשות הלייב ג'ורנל אנה וואי וקטרן. התיאוריה יוצאת מנקודת ההנחה שכל מה שמתרחש בספרים קורה בידיעתו, ולרוב גם ביוזמתו של דמבלדור, כחלק מתוכניתו להכשיר את הארי, ללמד אותו להילחם, ולטפח בו תכונות אופי של מנהיג ולוחם, ובסופו של דבר גם להכין אותו להקרבה עצמית בסוף. התיאוריה המקורית של אנה וקטרין, שדוברי הרוסית יכולים לקרוא כאן, בקישור הזה, כתובה רק עד הספר השלישי. כשהן סיימו עם הספר השלישי, המחברות החליטו שהעיקרון כבר אמור להיות ברור לכולם, והפסיקו. אז כשבשנת 2019 אני סיימתי להרצות על הספר השלישי, מאוד רציתי להמשיך, אבל לא היה לי עם מה. ורק לפני שנתיים, מישהי בשם בוגדנה בי החליטה להמשיך את התיאוריה, וכך יכולתי להמשיך גם אני. את התיאוריה של בוגדנה תוכלו לקרוא כאן, גם רק ברוסית, ושתי הכתובות יופיעו גם בסיום המצגת. אז בואו נעבור בקצרה, ממש בקצרה, על המשחק הגדול של דמבלדור בשנה הנוכחית. אחרי שבסוף השנה השלישית פיטר פטיגרו ברח והצטרף לאדונו, נהיה לדמבלדור ברור שוולדמורט אוטוטו חוזר, וצריך להכין את הארי בדחיפות למלחמה אמיתית. לשם כך דמבלדור יוזם את החייאת טורניר הקוסמי המשולש, שאליו הוא מתכנן להגניב את הארי. תחרות מסוכנת מול קוסמים מבוגרים יותר, תיתן לילד מוטיבציה מושלמת להשתפר. בנוסף, דמבלדור מתכנן להביא להוגוורטס בתור מורה להתגוננות את חברו הטוב אלאסטור מודי. ההילאי הזקן הוא האדם המושלם בשביל ללמד את הארי להילחם בקוסמים אפלים אמיתיים. מודי גם יעזור לדמבלדור להכניס את הארי לטורניר, ויעזור לדמבלדור לנהל את המשחק השנה. לרוב סנייפ הוא השחקן הכי מסור של דמבלדור, אבל אחרי שהוא עשה כאלה שטויות עם לופין וסיריוס בשנה שעברה, דמבלדור מחליט לא לערב אותו במשחק בינתיים. במקביל, וולדמורט נעזר בפטיגרו וגם בברטה ג'ורקינס, שלגמרי במקרה עברה שם, בשביל לתכנן את חזרתו. ברטה מספרת להם שברטי קראוץ' הבן עדיין בחיים, והם מתכננים לשחרר אותו, להחליף בו את מודי האמיתי, לחדור להוגוורטס ולהגניב את הארי לטורניר. בדיוק מה שדמבלדור רוצה, איזה צירוף מקרים. וכן, אני כבר אומר, ההרצאה הזאת בשבילי היא בעיקר הזדמנות להראות כמה שיותר תמונות של דייוויד טננט. אז זה בדיוק מה שקורה. מה שהם לא מביאים בחשבון זה שברטי קראוץ' הבן הוא בחור מאוד חכם ומגניב, ואני אומר את זה לא רק כי אני דלוק על דייוויד טננט, אבל יש סיכוי שאלבוס דמבלדור לא יבחין שחברו הטוב אלאסטור מתנהג מוזר? נגיד דופק כניסה מרשימה ולא מנומסת, לא אומר שלום לדמבלדור, הופך תלמיד לסמור, מטיל קללות על תלמידים? אבל טוב, ידוע שאלבוס הוא זקן חביב וסנילי, שהוא לא יודע כלום, והוא לא חשדניסט בכלל. המנהל פשוט מחכה בסבלנות. הוא אפילו מתעלם מזה שאלאסטור מודי, אדם כל כך מהוגן, שאפילו סירב להרוג אויבים במלחמה, לפתע מרמה בטורניר ונותן להארי רמזים. מעניין מעניין, למה הוא רוצה שהארי ינצח? הארי עצמו, למרבה הצער, זקוק לכל העזרה שבעולם. הוא נמצא בלחץ אדיר, וכולם חושבים שהוא רוצה להיכנס לטורניר בשביל התהילה, חברו הטוב ביותר עוזב אותו מתוך קנאה, ובסוף גם מתברר שהוא אמור להתמודד עם דרקון. אבל כבר בגיל 14 הארי הוא גיבור אמיתי. הוא רועד מפחד, יש לו תוכנית די מפוקפקת, את הלחש הדרוש בשבילה, לחש הזימון, הוא למד רק אתמול, אבל הוא יוצא אל הדרקונית שלו בגב זקוף. והוא מצליח.
המשימה הראשונה הושלמה בהצלחה. הארי יכול להירגע קצת, ליהנות מהחברות המחודשת עם רון ולחגוג. ב-30 בנובמבר מתקיים שיעור בטיפול בחיות פלא, שבמהלכו מופיעה ריטה סקידר. מעניין שהגריד לא מזהה אותה, אבל יודע שדמבלדור אסר עליה להיכנס לשטח של הוגוורטס, ולכן הוא מגרש אותה משם. רגע, לא, התכוונתי להגיד, ולכן הוא בשמחה מסכים לתת לה רעיון. הלו, הגריד, הכל בסדר אצלך שם? מחמש ההרצאות הקודמות של המשחק הגדול, אנחנו כבר יודעים שהגריד הוא ממש לא טיפש, ולכל השטויות שהוא עושה יש הסבר הגיוני. בוגדנה מציעה גרסה כזאת. די ברור מי שסע את ריטה והעט שלה בדמבלדור ובהארי. לוציוס. היסוסיוס, אבל בכל זאת, לוציוס, מאלפוי, שרוצה להפיל את המנהל. בנוסף, כדאי מאוד לברר איך ריטה מצליחה לחדור לשטח הוגוורטס. ומי יותר מתאים למשימה משומר הקרקעות? מעניין שהגריד האהבה למגושם ינהל את הרעיון ככה שריטה תתייאש לגמרי ולא תוציא לדפוס שום דבר בכלל. 1-0 לטובת דמבלדור, והגריד. ובינתיים נמשכת תקופת הרגיעה של המשחק הגדול. לקראת נשף חג המולד, לאף אחד אין ראש לחשוב על שום דבר אחר, גם להארי. ב-22 בדצמבר, הארי מקבל עוד מכתב מסיריוס, ששוב מבקש מהארי להיזהר. סיריוס, להיזהר. כן, זה מאוד מסתדר. למרבה המזל, הרמייני מבינה את הרמז, ודוחקת בהארי לנסות לפענח את ביצת הזהב. כאמור, המשימה השנייה אמורה לאתגר את הארי הרבה יותר מהראשונה, ובינתיים כבר חודש שלם עבר והארי די לא עשה שום דבר בעניין. ברטימודי מצידו גם נותן להארי אפילו שני רמזים. הראשון מונח על השידה של נביל מאז ספטמבר, ספר על צמחי מים מזרח תיכוניים. סליחה, את מי אני שומע עכשיו? אשמח אם תעשו מיוט. הנה עשיתי מיוט, ועכשיו הכל הרבה יותר טוב. סליחה. אז איפה הייתי? כן. ואז פרופסור מודי המכובד רומז לסדריק להניח את הביצה במים. כן, זה סדריק. להניח את הביצה במים, וכמובן שסדריק מרגיש חייב להארי ומעביר את הרמז הלאה. לתמרן אנשים הגונים, נכון? לא אדבר הרבה על הנשף וכל אופרת הסבון שהייתה בו, אבל כן אתעכב על כמה דברים. קודם כל, סליחה, מישהו שוב לא במיוט, וזה קצת מפריע. סליחה. אז לגבי הנשף. קודם כל, ברטמיוס קראוץ' לא נוכח. נראה שהוא כבר התחיל להילחם בקללת האימפריוס של וולדמורט, ולכן כבר לא מרשים לו לצאת. זה מוכרח להרים עוד כמה דגלים אדומים אצל דמבלדור. בנוסף, דמבלדור מגונן על הרמייני מפני קרקרוב, ותוך כדי, בדרך אגב, מספר לה ולהארי על חדר הנחיצות. לא שהארי תופס את הרמז כמובן. בנוסף, קרקרוב מפחד כי האות האפל על זרועו מתחיל להתבהר. ולמי הוא הולך עם זה? לאותו סנייפ שעליו קרקרוב הלשין במשפט. אוקוורד. אני לא חושב שזה משפר בהרבה את מצב רוחו של סנייפ. בעיקר כשהוא גם תופס את הארי מאזין להם. עכשיו, כמה הארי שמע מכל השיחה שלהם? כאילו שחסרות לו סיבות לחשוד בסנייפ. עוד משהו, הארי ורון מאזינים לשיחתם של הגריד ומדם מקסים, ומגלים ששומר הקרקעות החביב הוא בעצם חצי ענק. מה שהכי גרוע, הפעם לשיחה מאזינה גם ריטה סקידר. בסוף הערב, סדריק נותן להארי רמז על הביצה. בעצם הוא מוסר לו את הרמז שאתם לא מודי ברטי. רק שסדריק וברטי מודי לא מכירים את הארי. הארי גם ככה לא מת על סדריק, ועכשיו הוא גם מקנא בו בגלל צ'ו. מכזה בן אדם הארי פשוט לא יקבל רמזים. אחרי הנשף, סנייפ מחפש את דמבלדור ומספר לו שקרקרוף מודאג מהתבהרות האות ומתכוון לברוח. דמבלדור שואל אם סנייפ רוצה לברוח איתו. סנייפ מסרב, וכנראה שדמבלדור מאוד מרוצה ממנו ומחמיא לו. ייתכן שזה מסמן על הפשרה מסוימת ביחסים ביניהם.
אחרי הנשף, הלחץ על הארי לפענח את הביצה גובר, אבל הוא עדיין לא רוצה לפתח את הרמז שקיבל מסדריק. הוא מתרץ את זה בכך שהרמז היה עמום מדי, אני אמרתי לו ישירות והוא אמר לי סתם להתקלח עם הביצה או משהו, אבל ברור לכולם שהוא פשוט מקנא. ריטה סקיטר מפרסמת את הכתבה על הגריד, שנכנס לדיכאון עמוק. שווה לשים לב שאומנם מי שהכי נפגע מהכתבה בפועל הוא הגריד, אבל הנמען הוא בבירור המנהל. שם הכתבה הוא טעות הענק של אלבוס דמבלדור, וריטה חוזרת ומדגישה שדמבלדור הוא אדם מוזר ומשונה שמסכן את התלמידים עם ההחלטות התמוהות שלו להשיג חצי ענק אכזרי וגם הילאי זקן ופרנואיד. ועל הדרך גם הארי מקבל עקיצה. למה שהנבחר הגיבור שלנו התיידד עם כזאת מפלצת, אה? שימו לב שמאז ספטמבר ריטה זנחה לחלוטין את ההתקפות על משרד הקסמים, וזה לא שהם לא עשו פשלות מאז, אבל ריטה נעולה על דמבלדור. מעניין מי ביקש ממנה לעשות את זה. לא שזה קשה, הנביא היומי נשלט על ידי משרד הקסמים, אז זה בבירור פאג', שמרגיש בזמן האחרון מאוד לא בטוח בכס שלו. שימו לב שדמבלדור כבר בכלל לא מערב אותו בניהול הטורניר. ולמי פאג' הולך לבכות כשדמבלדור המרושע לא מכבד אותו? למי יש את המשאבים, משאבים זובים, עגולים כאלה, כן? בשביל להוציא אצל ריטה סקיטר חוזה על דמבלדור? כמובן, לגולס מאלפוי. נו, לוציוס, לוציוס, בסדר, כן. מה גם שמי זה נותן לריטה רעיון על איך תקף אותו היפוגריף? ולמה שדראקו ידע איך ריטה מתגנבת לטירה? עכשיו דמבלדור צריך גם להבין את זה בעצמו, וגם לשקם את הביטחון העצמי הפגוע של הגריד. אולי אפשר יהיה גם לרתום לזה את הארי? ואולי הגריד גם יצליח לשכנע את הילד סוף כל סוף להוציא את הראש מהתחת וללכת כבר להתקלח. ב-14 בינואר התלמידים הולכים להוגסמיד, ודמבלדור הולך לדבר עם הגריד. בהוגסמיד הארי, רון והרמיוני נתקלים בריטה סקיטר, שעושה את טעות חייה. היא מעצבנת את הרמיוני. וריטה עוד חושבת שהיא יצאה מהוויכוח הזה מנצחת, איזו נאיבית. הרמיוני הזוהמת מחליטה להציל את הגריד מהאישה הנוראית, ורצה לשכנע אותו שכולם אוהבים אותו והכל בסדר. דמבלדור שומע אותה ומבין שהלך על ריטה. המנהל נותן לילדים לעזור לו לעודד את הגריד, וכך מחזיר אותו למשחק. והגריד חוזר למשחק על המקום. איזה תותח הגריד. הוא לא הספיק לנגב את הדמעות, וכבר. הארי, תעשה טובה, תנצח בטורניר הזה. נכון שהבנת כבר את הביצה הזאת? הארי משקר שכן, אבל כולם יודעים שלשקר להגריד מאוד קשה לו. עכשיו הוא בטוח ייקח את הביצה לחדר האמבטיה. נסתכל עכשיו על המצב מנקודת מבטו של דמבלדור. הוא יודע שחברו הטוב אלסטור נחוש שהארי ינצח בטורניר, ומוכן אפילו לרמות בשביל זה. דמבלדור מצידו נחוש לגלות את המניעים שלו, וגם לגלות מי הוא באמת. כי מי שזה לא יהיה, זה בטוח לא חברו הטוב אלסטור, והוא לא שחקן ממש טוב. המנהל פשוט צריך לחכות עד שמודי ברטי יפשל עוד פעם. רוב הסיכויים שהמנהל יודע על הרמז שנתן סדריק להארי. אבל גם אם לא, ברור שהארי יגיע לאיזשהו חדר אמבטיה, ויש רק שתי אפשרויות, בנים גריפינדור ובנים מדריכים. דמבלדור פשוט התכונן לשתיהן. בנוסף, הוא גם מארגן להארי מסדרון ירוק. בלילה שבין ה-19 ל-20 בינואר, מסדרונות הטירה ריקים ושוממים באופן חשוב ביותר. הארי מגיע לחדר האמבטיה, פותח את הביצה, שומע את היללות, ומיד מקבל רמז ממירטל להניח את הביצה במים. רגע, שוב, מה מירטל עושה כאן? נניח והיא סתם באה לפה להציץ במדריכים מתקלחים, במי מתכוונת להציץ בחצות הלילה? יש למישהו ספק שמירטל הוצבה שם בכוונה? בדרך חזרה, הארי רואה על מפת הקונדסאים שמפתיע, ברטמיוס קראוץ'. כידוע, הילד הוא סקרן עד כדי אובדנות, אז הוא הולך לעבר חדרו של סנייפ והורס את התוכניות לכולם. אבל ממש לכולם.
מצידו של ברטימודי, שוב נגמרים לו הרכיבים לשיקוי פולימיצי, לפני כחודשיים הוא כבר שדד את המחסן הפרטי של סנייפ, וכהרגלו הוא משוכנע שאף אחד לא חושד בו בכלל. אולי אפילו שסנייפ לא הבחין שמשהו חסר. סנייפ לא הבחין, כן. אז הוא הולך לו בסבבה לערוך כיחה נוספת. רק שלפתע הוא שומע בחוץ את יללת הביצה. הארי נתקע במדרגות והפיל אותה. ואז את הצרחות של פילץ', ואני תוהה מה נשמע יותר גרוע, ואז את קולו של סנייפ, שבא לבדוק את לחשי האזעקה במחסן. אופס. אולי הדבר הכי טוב שמודי ברטי יכול לעשות זה תכלס כלום. לחכות עד שכולם יירגעו, וילכו משם. אבל לא, ברטי רב המרגלים, הוא תותח על, הוא יעבוד על כולם. הוא יוצא בשקט מהמחסן, וחוזר לחקור את המאורה. ואז הוא רואה את הארי מתחת לגלימתו. דאבל אופס. עכשיו הוא חייב לחשוב מהר, גם להוציא משם את הארי, וגם לחרטט משהו בשביל סנייפ. הוא משחק אותה הילי קשוח שתפס את אוכל המוות על חם. יש כתמים שלא נשטפים, אה סנייפ? פעם אוכל מוות תמיד אוכל מוות, נכון סנייפ? וזה משחק בדיוק על הפחדים של סנייפ, שעדיין חושש, אולי מנהל בכל זאת לא סמך עליו? אולי הוא באמת נתן לחברו הטוב אלסטור רשות לפקח על סנייפ, כי דמבלדור חושד שסנייפ יחבור לוולדמורט? סנייפ מנסה לענות משהו וזה יוצא לו קצת ילדותי. אני אדם מבוגר, מותר לי לשוטט בטירה בלילה? אז תשוטט מפה, מגיב ברטימודי ופונה ללכת, ואז הוא רואה את המפה. כמה אנחנו כבר? ריפל אופס. חשבנו שמסיבת הפיג'מה נגמרה, אבל היא רק מתחילה. מודי ברטי מחליט פעם ראשונה בחיים להיות נחמד ולהחזיר את המפה לסנייפ. סנייפ מזהה את המפה ומתכוון לקחת אותה, והנה עכשיו הוא יראה את השם ברטמיוס קראוץ' והוא יבין הכל. אבל הארי מאותת למודי שזה שלו. אופס פי ארבע. ברטי מודי לוקח את המפה, אבל סנייפ כבר חיבר אחת ועוד אחת וקיבל חמש. פוטר. הביצה, המפה, המבט שאלסטור העיף במדרגות הלכאורה ריקות. זה פוטר, הוא בא עם הגלימה שלו ושדד את המחסן של סנייפ. סנייפ משחרר לטרף, ומודי ברטי נאלץ שוב ללחוץ על אותו הכפתור. אני אגיד לדמבלדור שאתה שונא את פוטר, יא אוכל מוות מטונף. דמבלדור גם ככה לא סומך עליך. סנייפ עומד עכשיו 2 סנטימטרים מהארי, הוא מריח אותו, הוא כמעט שומע אותו נושם. אבל אם מודי, חברו של דמבלדור, מחפה על פוטר, אז אולי פוטר אמור להיות פה. אז מה, זה חלק מהמשחק? סנייפ בולע את המילים שהוא רוצה להגיד, ומסתלק. עכשיו ברטי מסתכל על המפה ורואה את שמו. הפולימיצי לא עוזר, גלימות ההיעלמות לא עוזרות. אם הארי רק יעיף מבט אחד על המפה עכשיו, שבעצם הארי כבר יודע מי הוא, ברטי מנסה לברר. הילד לא הבין כלום. מזל שלברטי ולאביו יש את אותו השם. על הדרך ברטי מודי רומז להארי שקראוץ' האב חושד בסנייפ ובא לחקור. הוא אפילו מחמיא להארי. חשבת פעם להיות הילאי? וזה הדובדבן שבקצפת. הארי נמס לחלוטין, הוא מוכן לתת למודי המגניב את המפה, את הגלימה, את המטאטא ואת הדוויג אם הוא רק יבקש. יש לו מוח לממזר הזה ברטי. הוא אולי שחקן גרוע, אבל לאלתר יודע. סיכום הלילה, הארי עכשיו יודע מה המטרה במשימה השנייה, הוא חושד עוד יותר בסנייפ, והוא ממש אוהב את מודי ברטי. והוא בתורו ניצל בעור שיניו מחשיפה, ועכשיו יש לו גם עוד כלי חזק, המפה. הוא ממש מתלהב מעצמו הערמומי, אבל זה ייגמר בקרוב. בבוקר שאחרי מסיבת הפיג'מות, קרוב לוודאי שדמבלדור מגלה שמשהו מעניין התרחש בלילה. אז שדדו לסנייפ את המחסן? אלוסטור מודי אמר שהוא עוקב אחרי סנייפ בשביל דמבלדור? דמבלדור יודע שהוא לא נתן לאלוסטור משימה כזאת? הביצה וגם כנראה הארי הייתה בקרבת מקום? מפת הקונדסאים עכשיו אצל ברטי מודי. זה מעניין. מעניין מאוד מי באמת שדד לסנייפ את המחסן. ומה הארי עשה ליד החדר של סנייפ? זה לא בדיוק בדרך מחדר האמבטיה לחדר שינה. אולי הארי ראה במפה את מי שבאמת פרץ למחסן.
זה מסתדר, ונראה שכן, הארי כותב לסיריוס מכתב, וכולנו יודעים שסיריוס מוסר לדמבלדור כל מה שהארי אומר לו. הארי כותב שהוא ראה במחסן את ארטמיוס קראוץ'. וואט? הוא לא אמור להיות חולה או משהו? ולמה הוא מתגנב לטירה בלילה? איך הוא הצליח להתגנב לטירה בלילה? דמבלדור חייב לברר עוד על המצב וההיסטוריה של קראוץ', האב. הוא גם יודע שחברו הוותיק אלאסטור עוקב אחריו, עכשיו גם בעזרת המפה. אסור למנהל לעשות תנועות חדות ולעורר חשד. בנקודה הזאת, בוגדנה משערת שדמבלדור מחזיר את סנייפ למשחק. המנהל מדבר עם סנייפ, מבהיר לו שמעולם לא חשד בו, ובטח שלא הורה לברטימודיה לערוך אצלו חיפושים בחדר, ומבקש ממנו להגביר את הערנות. ואחרי שסנייפ מודיע שנעלמו אורות בומסלנג, הרבה אורות, וגם כבר פעם שנייה השנה, דמבלדור עכשיו יודע בוודאות שמישהו מבשל פולימיצי בשביל להתחזות לחברו הוותיק אלאסטור. רק מי? מי? הפתרון נמצא אצל ווינקי. חצי מצינקי ווינקי זה ווינקי. פייט מי. לא מעריכים את ההומור שלי פה. הנה, ווינקי. כאשר הארי וחבריו רואים את ווינקי ב-7 במרץ, היא במצב מאוד גרוע. היא שיכורה לחלוטין, והעיקר, היא אומרת שמישהו מנסה לסחוט מווינקי את הסודות של אדונה. אין ספק שהמישהו הזה הוא דמבלדור, שנחוש להבין מה קורה עם קראוץ' ומה הוא מסתיר. כי ברור לחלוטין שמשהו מוזר באמת קורה עם קראוץ'. וכאשר דמבלדור שואל, בסופו של דבר דמבלדור מקבל תשובות. עכשיו הכל ברור, בנו של קראוץ' בחיים. הוא שיגר את האות האפל. הוא ישב במושב הריק ליד ווינקי וגנב להארי את השרביט. הוא, ברטי קראוץ' הבן, נמצא ממש עכשיו בהוגוורטס בדמותו של אלאסטור מודי. ברור גם למה ברטי מודי כל כך רוצה לעזור להארי. כנראה בסוף הטורניר יצפה לו וולדמורט. אולי דמבלדור אפילו מנחש בשביל מה וולדמורט צריך את הארי. גם האויב שנלקח בכוח. עכשיו דמבלדור מבין את המשחק של וולדמורט. וכהרגלו מצרף אותו בשקט למשחקו שלו. כי כולנו יודעים המשחק של מי גדול יותר. זה בשם ההרצאה. ובינתיים הארי וחבריו מחפשים בכל הספרייה, ולא מוצאים אף ספר שיעזור להארי לנשום מתחת למים. וזה קצת מוזר, לא? וואלה, אם זה ידע כל כך נסתר ומוזר ואזוטרי שאין אותו אפילו בספרייה הענקית של הוגוורטס, איך בעצם המארגנים מצפים שמישהו יצליח בזה בכלל? משמע, כל זה בכוונה. הארי צריך לחשוב קצת מחוץ לקופסת הרמיוני תקרא ספר ותגיד לי מה לעשות. שישאל גם נגיד את נביל? מה שטוב, הארי באמת מתאמץ, והוא שוקד, והוא לא מוותר, והוא קורא לתוך הלילה במשך שבועות, דמבלדור כן חינך אותו היטב. מה שיותר חשוב, המנהל רוצה לראות את המהלך הבא של ברטימודי. כי אנחנו כבר יודעים שהארי עצמו, אם אין ברירה, הוא פשוט ייכנס לאגם ויטבע וימות וייכשל, הוא אמיץ מספיק בשביל זה. אבל מודי ברטי חייב שהארי ינצח. וכמה שהמצב יותר נואש, כך המהלך שהוא ייאלץ לעשות יהיה יותר קיצוני. אז כרגע הכל נגד הארי, ואפילו הגריד רק מגביר את החום. אני יודע שתנצח הארי, אני מאמין בך. נכון שאתה כבר יודע הכל? זה קצת אכזרי, זה עושה לו רגשי, אבל בסופו של דבר וולדמורט יהיה אכזרי יותר, אז שיהיה מוכן. ווולדמורט גם יהיה אכזרי כלפי ברטי, אם הארי ייכשל, אז ברטי לחוץ עוד יותר מהארי עכשיו. מתוך חיוך שהוא מביים שיחה על עצות זימיזים עם מקגונגל, הוא מזמין את דובי להקשיב. שימו לב גם שדובי סחב את העצות מהמחסן של סנייפ. כולם פרצו אליו כבר פעמיים, הוא לא ישים לב. עוד משהו מעניין, הארי פוטר צריך למהר, המשימה השנייה תתחיל בעוד 10 דקות, והארי פוטר ישן בספרייה. ברצינות! האלוף הרביעי והלא צפוי לא היה בארוחת הבוקר, הוא מאחר למשימה, הוא לא שמע את הכללים שלה, ואף אחד לא מחפש אותו אפילו. כרגיל במשחק הגדול, אם זה מגוחך, זה מכוון. שימו לב, דובי מספר להארי את הכללים של המשימה, והוא גורם להארי להאמין ברצינות
שהשבויים ימותו אם לא יצילו אותם. ובנוסף, מי הם השבויים? החברה הכי טובה של הארי, החבר הכי טוב שלו, הבחורה שהוא מאוהב בה, וילדה קטנה וחסרת י... נו, אין פאנר טוב של גבריאל דלקור, בסדר? קבלו את הגבריאל שיש. אז זה המפתח. המשימה השנייה היא גם מבחן מוסרי קשה בשביל הארי. לא יעבור הרבה זמן, והוא באמת יצטרך להציל אנשים ממוות. ולכן מסתירים מהארי את הכללים, ולכן לא נותנים לו להבין מבעוד מועד מה הוא אמור לחפש באגם. ולכן גורמים לו לאחר, ו10 דקות לפני המשימה, לפתע מודיעים לו שהוא עכשיו חייב, דחוף, מיד, להציל את רון ממוות, אוי! ובאגם לפתע התברר שגם הרמייני עלולה למות, וגם צ'ו והילדה הקטנה הזאת, הארי, הצילו! שוב, זה אכזרי, אבל עובד. במעמקי האגם אנחנו רואים ששאר האלופים בבירור קיבלו הנחיות נוספות, שהארי איחר לשמוע. הם מתחילים לנוע באותו מסלול, הם מצילים רק את השבויים שלהם, ועוזבים בלי פאניקה מיוחדת. רק הארי לגמרי במקרה משוכנע שהשבויים בסכנה. הוא מציל את רון ואת גבריאל ושוחה למעלה כשהוא 100% בטוח שהוא מציל אותם ממוות. אחרי המשימה, הארי מרגיש קצת מטומטם בגלל זה, אבל הוא לא מטומטם. היו לו 10 שנים אצל הדרסלים ועוד 3 שנים בהוגוורטס בשביל לפתח ערנות מתמדת אמיתית, ולקח את כל איום ברצינות. תכלס זה מאוד עצוב. ילד בן 14 לא אמור להרגיש שכל העולם תמיד מנסה להרוג אותו. אבל הארי מתמודד עם הטראומה שלו בדרך נכונה. במקום לשבת ולרחם על עצמו ולהאשים את הדרסלים בכל הצרות שלו, הוא הופך את הטראומה שלו לנשק. לא בלי עזרת המנהל. בשנה הבאה הנשק הזה יגרום לאסון נוראי. אבל ככה זה בחיים. הארי מרוצה, ברטימודי מרוצה, שאר האלופים מתחילים לכבד את הארי ברצינות. אני מתערב גם שסדריק וקרום מבינים היטב שמבחינה מוסרית הם הפסידו להארי. ודמבלדור יותר מרוצה מכולם. הארי הפגין שקדנות, חתירה למטרה, אומץ, תעוזה ומוסריות אמיתית. אבל אסור לנו לעצור, כי המשחק לא עוצר. השבוע אחרי המשימה השנייה, נהיה ברור שוולדמורט מתכוון לפעולה. האות האפל של קרקרוף נהיה יותר ברור מאי פעם. מה עושה עם זה דמבלדור? הוא מכניס למשחק בחזרה את סנייפ. למטרות שלו, לברר אם כשכאבה להארי הצלקת בקיץ, אולי הוא גם ראה משהו, איזה חלום, איזה חיזיון. הוא גם צריך לדרבן את הארי להיזהר, לרמוז לו שמישהו בהוגוורטס שוב מבשל פולימיצי, ועל הדרך גם להזכיר לו שעזרו לו עם המשימה השנייה, אז שלא יתפוס יותר מדי ראש. יש לו הזדמנות לעשות את כל זה בשיעור השיקויים הבא, בדיוק כשריטה סקיטר מפרסמת כתבה צהובה מאוד על הארי וייסורי הלב שלו. מעניין איך שסנייפ הקפדן רושם לו בסבבה את נושא השיעור על הלוח, ובכיתה בינתיים קוראים את הכתבה, מדברים, מחליפים עקיצות. סנייפ נחמד היום, מותר לדבר בשיעור. ואז סנייפ מסתער, מחלק סתירות מילוליות לכולם, מרחיק את הארי מחבריו, ובמשך כל השיעור מנסה להוציא את הארי מכליו, כדי שיהיה יותר קל לחדור לו למחשבות. ועל הדרך הוא גם מזכיר אורות בומסלנג. כאילו הבנת מה מבשלים פה? והארי מבין, אבל כרגיל לא מצליח לחבר פולימיצי פלוס ברטמיוס קראוץ'. והמשפט על תיזהר או שהיד שלי עלולה להחליק מעל מיץ הדלעת של חיים דרית הסרום, יש פה ממש ערימה של רמזים. פולימיצי פלוס הלילה של מסיבת הפיג'מות, כשהארי ראה את שמו של קראוץ', פלוס צריך להיזהר ולהיות ערני, פלוס אנשים שותים כל מיני שיקויים ומושקעות. הרי אפילו מתחיל לתהות אם כדאי לו להשיג מימייה כמו של מודי ולשתות רק ממנה, אז נו הארי, תחבר כבר את זה. נה, אין סיכוי. בעיקר כי הארי שונא את סנייפ, הוא מפרש כל דבר שסנייפ אומר רק כהתקפה אישית. כעבור עוד כמה ימים למשחק נכנס גם סיריוס, שדורש מהארי לראות אותו בהוגסמיד. סיריוס נחוץ גם בשביל לשכנע את הארי לספר על כל חלום או חיזיון ישר לדמבלדור, וגם בשביל להסביר לו ולחבריו מי זה ברטמיוס קראוץ' האב, מה הוא עשה, איזה מין בן אדם הוא, ולמה חשוב מאוד להבין מה לעזאזל קורה איתו עכשיו.
בעיתון גם כתוב שהוא לא בבית, אז הוא לא חולה, הוא כן חולה, what the... וסיריוס פותח בהרצאה של ממש, בלי אפילו לשאול את הארי האהוב וחברה עליו המשימה השנייה, כלום, רק חייו ופעלו של ברטמיוס קראוצ'ארד. מעניין גם פרט קטן, ברטי הבן הצעיר בסיריוס משנתיים, הוא צעיר בסיריוס משנתיים בלבד. אין מצב שסיריוס לא הכיר אותו אישית, גם אם הם לא היו ממש חברים קרובים. אבל סיריוס לא נוקב פעם אחת בשמו. עד הגילוי בסוף הספר, הארי לא חושד אפילו שיש שני ברטמיוס קראוץ'. כי אסור שהארי יבין מה קורה כרגע. כן שיחבר אחת ועוד אחת, כן שיהיה ערני, כן שיסתכל סביבו, אבל רק חסר לדמבלדור שהארי ירדוף אחרי מורדי ברטי עם צעקות ברטי המנוול מה עשית לי. למחרת אחרי המפגש עם סיריוס, הארי וחבריו הולכים למטבח. שם הם מוצאים את ווינקי במצב מחפיר לחלוטין. ככל הנראה דמבלדור הצליח לסחוט ממנה, אולי בעזרת אווירית הסרום שסנייפר על להארי, את כל הסודות של משפחת קראוץ'. ברגע שהרמיוני מתחילה לדבר על זכויות הגמדונים, אלה מתרכזים וזורקים את הילדים החוצה. תכלס, הרמיוני צריכה לעזוב את הרעיון הטיפשי הזה כבר ולעבור למטרה יותר חשובה. ריטה סקיטר למשל, שבדיוק אז בשמונה במרץ, יום האישה הבינלאומי, מפרסמת כתבה מאוד לא מחמיאה על הרמיוני שוברת הלבבות המופקרת. הרמיוני לא ממש נפגעת מהכתבה, להפך, היא מוצאת כוחות חדשים להילחם בריטה. חוץ מזה הרוחות די נרגעות. הרמיוני מחפשת איך להפליל את ריטה, הבנים נאבקים בלימודים, וכך צריך, והמשחק הגדול נמצא בהשהיה. דמבלדור בעיקר רוצה עכשיו שהארי יגיע למשימה האחרונה בלי הסחות דעת, ומעניין שגם הפעם דמבלדור וברטי מודי רוצים את אותו הדבר. אבל מהן הכוונות של דמבלדור לכשהארי אכן יגיע למשימה השלישית? מכל מה שראינו די ברור שדמבלדור יודע הכל. הוא יודע שוולדמורט חזר, שוולדמורט מעוניין להשיג לעצמו גוף חדש, שברטי קראוץ' הבן נשלח להוגוורטס כדי להעביר את הארי דרך הטורניר ולשלוח אותו בסוף לוולדמורט. כשהוא יודע את כל זה, דמבלדור מגיע די בקלות לטקס עצם בשר ודם. וביודעו את כל זה, דמבלדור מקבל החלטה קשה מאוד. הוא ישלח את הארי אל וולדמורט. נדבר על הסיבות לכך קצת מאוחר יותר, תוך כדי האירועים, אבל אין ספק שההחלטה הזאת מייסרת את מצפונו של המנהל. לאחר תקרית מאוד מלחיצה עם קראוץ' האב, שהגיע להוגוורטס אבל לרוע המזל לא הצליח להיפגש עם דמבלדור, המנהל רוצה לרכז את תשומת ליבם של הארי וחבריו על ההכנות למשימה השלישית. מודי ברטי, הגריד ואפילו סיריוס, כולם גוערים בהארי על חוסר הזהירות שלו. ללכת ליער עם קרום? ואם מישהו היה תוקף אותך שם? ומטרים בו. אל תחפש הרפתקאות, שב, תלמד, תתכונן. וחבריך גם שישבו איתך בשקט ויעזרו לך ללמוד, ברור? ב-29 במאי, כשבוע אחרי התקרית עם קראוץ', הארי נרדם בשיעור. הוא רואה חיזיון של וולדמורט שקיבל מכתב על כך שעוזרו הרג את קראוץ' ועכשיו הכל בסדר. יש משהו מעניין בזה, למה טרלוני השאירה אח בוערת בחדר חם? מה היה הריח המוזר? מה היא ישנה שם? איך היא ידעה שהארי ראה משהו ולא סתם היה לו כאב ראש? בעצם למה היה לו כזה חיזיון? מאוחר יותר דמבלדור יגיד שהארי רואה חזיונות כשוולדמורט קרוב אליו או חווה התקף זעם. אבל הפעם וולדי דווקא קיבל חדשות טובות, אז מה הקטע? יש מצב שהחיזיון הזה היה מכוון. דמבלדור רוצה לדעת מה שלומו של טומי רידל, תלמידו האהוב. ומה שמעודד, הפעם הארי שומע לעצתם של המבוגרים, ואכן מיד הולך לדווח לדמבלדור. רק שלגמרי במקרה הוא נשאר לבד בחדר המנהל, ולגמרי במקרה דמבלדור השאיר את ההגיגית בארון פתוח. לגמרי במקרה. כהרגלו, הארי דוחף את האף, מילולית, אל ההגיגית, ושוב לגמרי במקרה, הוא רואה שלושה זיכרונות שמראים לו בדיוק את מה שהוא צריך לראות. סיפורם של קראוץ', קרקרוב, בגמן וסנייפ. כשהילד ראה מספיק, דמבלדור מוציא אותו מההגיגית, ומספר לו מה זה ההגיגית ואיך משתמשים בה. הוא מספר שהיא עוזרת ליצור חיבורים הגיוניים בין זיכרונות ומחשבות.
הארי מספר לדמבלדור על חזינו, והמנהל לא מאוד מופתע. בסך הכל את מה שקרה שם הוא כבר ניחש. הוא רק מוודא שמאז הקיץ ועד עכשיו לא היו להארי חזיונות נוספים שהוא לא סיפר עליהם. הארי שואל את דמבלדור אם החזיונות אמיתיים, אם וולדמורט באמת מתחזק ועומד לחזור. דמבלדור מהסס. כמה אמת הארי יוכל לשאת הפעם? הוא מספר לו על הרקע לאותם המשפטים שהארי ראה בהגיגית, על עלייתו של וולדמורט, על החיים ההרוסים שהוא השאיר מאחוריו. דמבלדור רואה שגם הארי מרגיש את הכאב שלו. הארי גם מבין שכל הרוע הזה, כל ההרס, כל המוות, בא מוולדמורט, וצריך לעצור אותו בכל מחיר. ויש רק דרך אחת לעשות זאת. בסוף, דמבלדור מאחל להארי הצלחה במשימה השלישית. הוא מחליט סופית לבצע את תכניתו ולשלוח את הארי לוולדמורט. עד הגמר נשאר פחות מחודש. דמבלדור משגיח על מודי ברטי, אוסף בשקט את חברי המסדר, מי יצטרכו להיכנס לפעולה מהר, ומודיע לכל חברי הצוות שלו מה הוא מתכוון לעשות. הילדים מתכוננים למשימה השלישית ובקושי שמים לב לכל דבר אחר. הפעם הארי הרבה יותר רגוע. הוא יודע שהוא עובד קשה, ומרגיש שהעבודה הזאת משתלמת. כמו שאמרה מגונגל לפני המשימה הראשונה, העיקר שתעשה כל מה שתוכל ואף אחד לא יחשוב עליך רע. הפעם הארי באמת מרגיש שהוא עושה כל מה שביכולותיו. אותה מגונגל גם נותנת להם כיתה להתאמן בה. וככה שלושה לומדים תוך חודש יותר לחשים משלמדו תוך 4 שנים. והנה מגיע היום עצמו, ה-24 ביוני. כולם מוכנים, ובדיוק אז לוציוס מאלפוי עושה את המהלך שלו. נכון שריטה שתקה עכשיו איזה חודשיים? אז הנה, בדיוק באותו הבוקר היא מפרסמת כתבה שמטילה ספק באמינותו ושפיותו של הארי. וכמובן גם של דמבלדור. הדמבלדור הזה, צועקים ביחד לוציוס ופאג' דרך הכתבה של ריטה, סתם פרנואיד מטורף. חכו חכו, גם יתחיל לספר שוולדמורט חוזר או משהו, איזה משוגע זה. פר צריך להעיף אותו בכלל מכל התפקידים, ואדם סנילי. וגם הפוטר הזה שלו, כן, סתם ילד מופרע, מדבר עם נחשים, מתיידד עם מפלצות. זה גיבור זה? נשמע דווקא כמו קוסם אפל, אתם יודעים. הארי מתעלם מהכתבה ומדראקו שמצטט אותה, אבל המבוגרים מבינים את ההשלכות. כבר בערב של אותו היום, פאג' השתמש בכתבה בתור סיבה לא להאמין לאזהרות של דמבלדור. אחרי כתבה כזאת, קל מאוד לא להאמין להארי, שאומר שוולדמורט חזר. במיוחד כשאתה כל כך לא רוצה להאמין. ממש חבל שרק עכשיו הרמיוני מבינה איך ריטה מצליחה להיכנס להוגוורטס. לא אפשר היה לעצור את הכתבת המעצבנת רק יום אחד קודם. לפני תחילת המשימה, דמבלדור נותן להארי טעימה האחרונה של עושר וילדות. משפחות האלופים מוזמנות לבלות איתם את חצי היום הנותר. מעניין שחוץ מגברת ויזלי מגיע גם ביל. ככל הנראה דמבלדור רוצה בתור עד גם נציג המין של גרינגוטס. מגיע הערב וכולם יורדים אל המבוך. לצערי לא המבוך הזה, אבל גם זה מגניב. סביב המבוך מוצבים שומרים, ובחירתם מעניינת. הגריד, ברטימודי, פליטיק, מגונגל. ונשאלת השאלה, איפה סנייפ? למה הוא לא מפטרל סביב המבוך? כי סנייפ עכשיו שוכב בשיחים ליד בית הקברות בליטל הנגלטון. זהו למה. טוב, אין באמת הוכחות לכך. אבל למחברת זה פשוט נשמע נכון מדי. כי מצד אחד, ברור שדמבלדור לא ישלח את הארי לוולדמורט בלי איזשהו גיבוי. ומצד שני, אם לא סנייפ, אז מי? לאורך המבוך, הארי נתקל בהרבה פחות מכשולים משאר האלופים. תודה לברטימודי שמפנה את הדרך בשבילו. אבל הוא מגיע קרוב ללאבד את עצמו, כשהוא שומע את הצעקה של פלור, ולרגע מביש אחד שמח. מתחרה אחת פחות בדרך לגביע. אבל הוא מנחיק את השמחה, והוא הולך לעזור לה, והוא נשאר עצמו. כך גם בסוף כשהוא מתעכב בדרך לגביע כדי לעזור לסדריק. ועל ידי כך הוא דוחף את סדריק ההגון, טוב הלב, האצילי, אל מותו. לעזאזל הארי, עדיף היה כבר אם היית משאיר את סדריק מאחור ותופס את הגביע הארור הזה לבד. במקום זה הם מתווכחים על מי יותר נחמד,
מחליטים לזכות ביחד ומגיעים שניהם לבית הקברות. מותו של סדריק הוא נורא. אין מצב שדמבלדור לא מחשיב אותו כהפסד האמיתי הראשון שלו במשחק הגדול. עכשיו, למה דמבלדור לא עשה כלום? כי זה היה מצב בלתי אפשרי. במהלך המשימה השלישית, דמבלדור היה חייב לשמור על פרופיל נמוך. כל תנועה חדה הייתה מזניקה את קרקרוב, שלבטח היה בשמחה לוקח שבויים כדי להבטיח את בריחתו. וברטימודי היה כנראה פשוט מפוצץ את כל האיצטדיון לעזאזל, לו דמבלדור היה מנסה לעצור אותו. לדמבלדור לא הייתה ברירה. נדלג על רוב המתרחש בבית הקברות. העיקר, וולדמורט חוזר עם דמו של הארי בתוכו. וולדמורט מזמן את אוכלי המוות שלו ומתחיל להעניש אותם. עד שלוציוס החכם משכנע אותו לספר להם איך הוא חזר לחיים. כמובן שוולדי רק חיכה לשאלה הזאת, והוא מתחיל לעוף על עצמו בהרחבה כמה הוא גדול ונפלא וחכם וגם כל השאר. אוכלי המוות והארי מקשיבים ומשתדלים לו לפהק. ואז וולדמורט מתעייף לדבר ומחליט להרוג את הארי כדי להוכיח אחת ומתמיד שהוא המלך. הוא מנסה להתעלל בהארי, מענה אותו, אבל הארי הוא גיבור אמיתי. הוא מסרב להשתחוות, מסרב לכרוע ברך, מסרב לבקש רחמים ולשחק במשחקים של וולדמורט. הוא יודע שימות עכשיו, אבל בשונה מוולדמורט, הוא יודע שיש דברים הרבה יותר גרועים מהמוות. הוא עומד מול וולדמורט ומסתכל לו בעיניים. אבדה קדברה, אקספליארמוס, השריטים ננעלים זה על זה. וכאן עולה שאלה, אוקיי, אז שרביטים עם אותה ליבה לא יכולים לתקוף זה את זה, אחד גורם לשני לשחזר את הלחשים שלו, טוב זה, יש בזה מין סוג של היגיון קסום כלשהו. אבל שימו לב, כשהשרביטים ננעלים זה על זה, הארי ווולדמורט גם מתרוממים באוויר, זזים כמה מטרים הצידה ונוחתים על משטח נקי מקברים. כאילו, וואט? למה, מה ההיגיון היפה בזה? ובוגדנה מפרשת לנו, זה היה סנייפ. הוא היה זה שהרים אותם והביא אותם קצת יותר קרוב אליו, כדי שיוכל לעזור להארי לברוח ברגע שזה יתאפשר. וסנייפ הוא גם זה שלוחש להארי, אל תנתק את הקשר. זה לא השרביט שלוחש לו את זה. וזה גם לא הרוחות של הוריו, הם יופיעו רק אחרי זה. הארי מתרכז ושולח את החרוזים הזוהרים משרביטו אל וולדמורט. השרביט של וולדמורט מתחיל לשחזר את לחשיו האחרונים. היד של זנאבטולה, סדריק, פרנק ברייס, ברטה ג'ורקינס, והארי כבר יודע מי יבוא אחרי זה. לילי. מה חושב סנייפ כשהוא רואה אותה? ג'יימס מצטרף אל אשתו, ורוחות המתים מעודדות את הארי ומרציות את וולדמורט. ג'יימס אומר להארי לרוץ אל הגביע. סדריק מבקש שייקח את גופתו אל הוריו. הארי מנתק את הקשר ורץ. הייתכן שאף קללה באמת לא פגעה בו? שוב, אם סנייפ נמצא שם, זה מסביר הכל. הארי תופס את גופתו של סדריק, מזמן את הגביע, וחוזר. הארי מופיע בכניסה למבוך עם גופתו של סדריק. כולם בפניקה. דיגורי, הוא מת! דמבלדור תופס את הארי, הוא רוצה שהארי יישאר איתו. אבל פאג' מתעקש. אמוס דיגורי מגיע, מישהו צריך לדבר איתו, מישהו צריך להסביר לו. פאג' עצמו לא מעז. דמבלדור מחליט להשאיר את הארי ולדבר עם אמוס. וברטימודי מנצל את ההזדמנות ולוקח את הארי איתו. בדיוק מה שדמבלדור רצה למנוע. בסופו של דבר, דמבלדור וחברותו מגלים שהארי נלקח, והם באים להציל אותו. יש להם זמן, בדיוק כמו אדונו, ברטי לא יכול לפספס הזדמנות להתלהב מעצמו ומקשרי התחזות שלו. הוא כל כך עף על עצמו שאפילו שוכח להפעיל את העין הקסומה ולראות את דמבלדור מתקרב. ביג ביג מיסטייק. ברטי משתפך על התוכנית שלו, ואז בום, הדלת לחדר מתפוצצת ונכנס דמבלדור, והזעם שלו חורך את הקירות. אחריו נכנסים מגונגל וסנייפ, פניהם משתקפים בראי האויבים. הארי, שים לב, גם סנייפ משתקף, גם סנייפ הוא אויב של ברטי ושל אוכלי המוות. אבל לא, הארי שוב לא שם לב. טוב, הפעם אפשר להבין אותו. כאן יש רגע שכדאי להתעכב עליו. דמבלדור אומר, זה לא אלסטור מודי. מודי האמיתי לא היה לוקח אותך ממני בכאלה נסיבות. ברגע שהוא הוביל אותך משם, הבנתי, ועקבתי אחריהם.
אז בעצם דמבלדור אומר שרק אז, עכשיו, בערב הזה, ברגע הזה, הוא הבין שמודי הוא מתחזה. כמובן שלא. ראינו כבר שהמנהל ידע כמעט מההתחלה שזה לא מודי האמיתי, וגם הבין את זהותו כמה חודשים לפני. אבל הארי לא חייב לדעת את זה. העיקר להדגיש, מודי האמיתי לא היה מרחיק את הארי מדמבלדור. ברטי אולי נראה כמו מודי, אבל הלב שלו, המוסר שלו, האופי שלו, בכלל לא דומה, ודמבלדור רואה את זה מקילומטרים. רוצים עוד הוכחה שדמבלדור ידע מי זה ברטי? הוא מבקש מסנייפ להביא את ווינקי. הוא יודע היטב מהמתחזה, ולא סתם הארי מיד מזהה את ברטי כשההשפעת הפולמית עוברת. סליחה, טעות בטיימלורד, כן. דמבלדור ידע אילו זיכרונות להראות לו בהגיגית. אחרי הודעתו של קראוץ', דמבלדור מחלק הוראות לצוות ולוקח את הארי לחדרו. יש להם על מה לדבר. שימו לב, כשהוא נשאר לבד עם המנהל, הדבר הראשון שהארי עושה זה לשאול מה קורה עם משפחתו של סדריק. איש דגול הוא, הארי פוטר כבודו. דמבלדור מבקש מהארי לספר את כל מה שקרה בבית הקברות. הארי אוסף את כל האומץ שלו ומספר. וכשהוא אומר שוולדמורט לקח את דמו, כתוב שבעיניו של דמבלדור הבליח ניצחון. כאן אנחנו רואים את הליבה של המשחק הגדול. זה בעצם המהלך העיקרי של דמבלדור השנה. מהלך שבו הוא לקח את התוכנית של וולדמורט והפך אותה על ראשה. דמבלדור כבר מזמן ידע שהארי הוא הורקרוקס של וולדמורט. משמע, בשביל להרוג את וולדמורט, הארי צריך למות. אין שום דרך לעקוף את זה, רק כשהארי ימות, אפשר יהיה להרוג את וולדמורט סופית. אבל עכשיו, כשדמו של הארי, כשדמה של לילי, זורם בעורקיו של וולדמורט, הגנת הדם שלה מגינה על שניהם. עכשיו גם הארי לא מסוגל למות סופית כל עוד וולדמורט חי. אז עכשיו הארי יכול למות בשביל להשמיד את ההורקרוקס, ואז הוא יכול לחזור לחיים על מנת להרוג את וולדמורט. בתוכנית הזאת, בערב הזה, בזוועה הזאת בבית הקברות, דמבלדור הציל את חייו של הארי. וממה שהוא הסביר כאן ובספרים הבאים, ניתן להבין שדמבלדור חישב את כל זה ברגע שראה את הצלקת על מצחו של הארי הקטן בהריסות הבית בבקעת גודריק. חישב, תכנן וביצע. איש דגול הוא, דמבלדור כבודו. כמובן שהמלחמה עוד לא נגמרה. המלחמה רק מתחילה. צריך להתמודד עם משרד הקסמים, שהושחת לחלוטין על ידי ריטה סקיטר בחסותו של לוציוס. צריך להקים מחדש את מסדר עוף החול. צריך לדבר עם הענקים והגובלינים ועוד ועוד. ודמבלדור יעשה זאת. אבל כאן, הערב, הוא כבר ניצח. ההמשך יבוא. תודה רבה וניפגש בשבוע הבא להרצאה הבאה בסדרה. אוקיי, אז תודה רבה לכם. בואו בעצם נסיים את ההקלטה.